הרבה אנשים אומרים שמוות זה סוף. לא משנה מי אמר, מתי אמר, חשוב לדעת שזה לא תמיד. אנחנו לא יודעים מה קורה עם אדם כשהוא מת מזקנה. אבל אם אדם נהרג במפתיע, עם תאונה למשל, הוא הופך לרוח רפאים. אם אתם חושבים שזה כיף, אז לא. רוחות רפאים הן לא טובות. הן רק הורסות לאנשים את החיים. כולם חשבו שאנחנו לא יכולים להיפטר מהן, אבל יום אחד מישהו גילה על גביש שיכול להמיס רוחות רפאים. הוא למד איך הגביש עובד, והתחיל להילחם בהן. לאחר שנים, הבן שלו ניסה לאישה, ויחד הם התחילו להילחם ברוחות. שני האנשים האלה הם ההורים שלי. אני גם אעשה את זה. אם אני רוצה שההורים שלי ירשו לי לעבוד איתם, אני צריכה ללמוד. מרים, את מוכנה לבית הספר? מה את עושה? בוקר טוב, אמא. איך את? כמה פעמים אנחנו צריכים לומר לך שאת לא יכולה לעבוד איתנו, מרים? אבל למה? למה? את עדיין קטנה. עוד חודשיים יהיה יום ההולדת שלי, ואולי אחריו אני כבר אוכל. לא. אבל... לא, מרים, לא. את לא מוכנה. עוד לא, בבקשה, די. רגע, זה יפה. רגע, אני רוצה לומר שזה יפה, ממש. תודה. את לא מפחדת ממני? אני די לחוצה, אף פעם לא ראיתי רוח רפאים במציאות. תני לי לנחש. את חושבת שאני הולכת לעשות לך משהו רע עכשיו, נכון? לא, קצת, ממש קצת. בסדר, נניח. אז מי את? אני מרים. ואת? רות. באמת אוהבת את הציור שלי? יש לי עוד ציורים, אם את רוצה לראות. בטח, אולי בסוף השבוע. בכיף. אז ניפגש, כן? כן, אז ביי רות. ביי מרים.
אז כמה זמן את מתה? בשנת 1984. וואו, 40 שנה? זה הרבה. זה כבר לא משנה. תסתכלי, זה עוד אחד מהציורים שלי. זה יפה. לא ידעתי שרוחות רפאים יכולות לעשות משהו כזה. בטח, בטח. כולם תמיד רואים בנו מפלצות, שעושות רק דברים רעים. אבל זה לא נכון. לא כל הרוחות רעות. אבל אין לנו מזל. אנחנו מנסים ליצור קשר עם בני האדם, אבל בגלל שאנחנו נראים כמו משהו לא נורמלי, כולם שונאים אותנו. וכל האנרגיה השלילית עושה אותנו מרושעים. ואנחנו כבר נהיים לנבלים. שני הגיבורים האלה עושים אותנו בלי לחשוב אפילו לדבר או לעזור. ואם אנחנו צריכים חברים, אנחנו יכולות להיות חברות. את מתרגשת ליום ההולדת שלך? בת כמה תהיי? 15. כן, מתרגשת קצת. קצת? טוב, מה שתגידי. אז ברוכה הבאה לבית שלי. את גרה על גג? כן. נוף אולי ככה, אבל בשבילי זה לא הכי חשוב. הכי חשוב שאני אוכל לראות אותם. מי אלה? הם ההורים שלי. מה? הם עדיין מה קרה לך, רות? איך מתת? לפני 40 שנה אני הייתי ילדה לא ממש טובה. לימודים לא עניינו אותי והציונים שלי היו נוראים. אני רק רציתי לצייר, וזהו. אבל ההורים שלי לא הסכימו עם זה. רבנו. הרבה. עד שפעם אחת רצתי מהבית לרחוב, אבל לא ראיתי את המכונית. הם לא יודעים שאני פה. אני לא רוצה שהם יפחדו. חשבתי שאולי נהיה ביחד כשהם ימותו, אבל זה לא עובד ככה. הם ימותו מזקנה והם לא יהפכו לרוח רפאים. אני תמיד אהיה לבד. תמיד. איך את ילדה שלי? מזל טוב, אהובה שלי! יש לנו חדשות. במהלך החודשים האחרונים צפינו בך והוכח שאת יכולה ומוכנה להילחם ברוחות רפאים. נשק. תודה. מזל טוב. כולם כבר באים, אנחנו מחכים לך. אז יכולה להילחם ברוחות רפאים, נכון? רות, את באה? הבאתי לך מתנה.
הבת של האנשים שהרסו את החיים של כל כך הרבה רוחות רפאים כמוני ולא אמרת לי? רצית להיות חברה שלי כדי לברר איפה יש הרבה רוחות רפאים ולהרוס את כולם? מה? לא. התחלת לומר לי הכל מההתחלה, אבל שיקרת לי. בכלל היינו חברות באמת או שזה גם היה שקר? זה שקר, תגידי לי. מרים, הכל בסדר? מי זאת? אתם לא מבינים, היא חברה שלי. זה בלתי אפשרי, היא רוח רפאים, הן כולן מרושעות. לא כולם, ולא היא. היא אישיות יצירתית, היא מציירת, תסתכלו. והכינה לי מתנה. מרים, את רוצה להיות חברה שלה? כן. אז אנחנו צריכים לחפש אותה. אני חושבת שאני יודעת איפה היא. רות, אנחנו צריכות לדבר. כן? על מה? זה שאני עוד פעם לבד? 40 שנה הייתי לבד, בלי חברים ובלי משפחה. בחודשיים האלה חשבתי שאולי סוף סוף אני אהיה שמחה, שיש לי חברה, אבל זאת לא האמת. ולמה להיות בעולם לבד? יותר טוב לגמור עם זה. כל מה שעשינו היה אמיתי. את חברה שלי ואני חברה שלך. אם לא את, החיים שלי היו גרועים יותר. את הסיבה שאני לא לבד. ואת לא לבד, יש לך אותי. וגם אותנו. אני לא בטוחה, מרים. הכל יהיה בסדר, נעשה את זה ביחד. כן, אבל... רות, את יכולה לעשות את זה.